שוב תודה רבה למוקי! בא לפה לגמרי בחינם! תודה רבה לכל האנשים שתרמו לנו כסף. תודה רבה לכם. בלעדיכם אנחנו לא היינו מגיעים לדבר הזה. עדכון אחד קטן. עד עכשיו מדברים תמיד על ההפגנה הכי גדולה בתולדות המדינה. הפגנת ה-400,000 אחרי מלחמת לבנון. אז היום יש ברחובות במדינת ישראל מעל 400,000 איש. ועכשיו אתם נמצאים בהפגנה הגדולה בתולדות מדינת ישראל! העם דורש צדק חברתי! העם דורש צדק חברתי! יש בית ספר, יש עבודה, אז ניתן לכם את הבן אדם האחרון שידבר פה היום. לא סתם בן אדם, הבן אדם שהקים את המעל הזה, אסף, גירד חבורה של אנשים מהרחובות, גירד את כל מי שהוא מכיר. הוא הרוח החיה מאחורינו, קובי עזרן. רגע, זה סתם מביך. כמה חברים, כמה אוהלים, אנשים טובים מגיעים וזה קורה, אין פה שום דבר. אוקיי, אז כמה דברים. רציתי להודות, אנחנו עכשיו לקראת סיכומים אחרונים, אז ככה, זה חודש וחצי של עשייה, ורציתי להגיד תודה לכל הצוות המדהים, אני פשוט, זה כל כך הרבה אנשים שאני לא יכול, אני מפחד לשכוח, פשוט לכל האנשים המדהימים שעטפו את המעל הזה, אני מבקש ממכם, מכל האנשים הטובים שבאו היום לעקוב אחרינו, כולם שואלים איך להיות בקשר, אז כן, בפייסבוק, בית זה אוהל המעל הקרייתי, בבקשה תיכנסו, למי שסמארטפון כזה יכול לעשות צ'ק אין עכשיו, זה חשוב, זה משפיע, אוקיי? יש לנו גם... עכשיו, הרעיון, אני אמרתי את זה בהתחלה, אני אגיד את זה בסוף, אנחנו לא סיימנו כלום, שום דבר לא הסתיים, אנחנו רק מקפלים את האוהלים, כי מחר יש לנו עבודה ודברים לעשות, ואנחנו מפסיקים להיות נחמדים ויוצאים במחאה חזקה ואמיתית שתביא לשינוי! בזכותכם! רק בזכותכם! רק אתם תצאו, לא תהיו עצלנים במוצאי שבת, פעם אחת לא תהיו בקריון, לא יקרה שום דבר, אוקיי? תצביעו ותבואו ואנחנו נעשה את זה כאן, מהקריות, מחוץ לבית. כי יש כאן אנשים נפלאים. עכשיו, רציתי רק לציין, החבר'ה הצעירים שרוצים לעשות כל מיני עניינים בקריות כדי שנוכל לעשות יותר תרבות, יותר הופעות, שכן יתחשבו בנו, שכן יראו אותנו, יש לנו את התא הקטן, זה רק אנשים, זה נקרא מחתרת הקרייתית. כל אחד מכם מוזמן להצטרף, זה בפייסבוק, זה בחינם, זה לא עולה כלום, זה רק כדי שניפגש הרבה, כל השנה, בכל מיני אירועים, זה נחמד, זה בהתנדבות. עכשיו, יש הרבה דרכים לסיים את הערב הזה, אז דבר ראשון, אני מבקש מכולם ככה לצאת בכיף, בעדינות, לקחת את המכוניות, לא לצפור, להיות קצת עדינים, כדי שאף אחד לא ייפגע, ובאמת נעשה לעצמנו איזשהו וי על אירוע שהוא מוצלח ומאורגן טוב, למרות שאנחנו על המסעית של פיני, תנו מחיאות כפיים לפיני! הביא את המסעית, חבר'ה, לא היה לנו מסעית, היינו על הרצפה. אוקיי. עכשיו, עם כל התחושה האופורית, אנחנו צריכים לזכור שיש לנו המון עבודה סזיפית, עבודה קשה, עד שבאמת נוכל לזכוף איזשהו הישג, וההישגים יגיעו. יש לנו אדם יקר לנו מאוד, שלא נמצא איתנו, וכולנו יודעים על מי אנחנו מדברים, על גלעד שליט, שאנחנו לא שוכחים אותו אף פעם, חברים. איתנו, ב-DNA שלנו, כל יום, שעה-שעה. הדרך שלנו לסיים את האירוע הזה, כמובן, בזה שאנחנו מדגישים, אנחנו אוהבים את המדינה שלנו, טוב לנו כאן, אנחנו נמשיך להיות אזרחים טובים, אנחנו לא ספציפית נגד ביבי או שרון או אולמרט, אנחנו רק רוצים שיהיה לנו כאן צדק חברתי, חברים. אין לנו דרך יותר טובה להדגיש את זה כמובן בשירת התקווה. אוקיי, כולנו נשיר ככה
מכל הלב, עם כל הצוות המופלא הזה שעזר כאן, עם איתי הקטן, שבועיים, בגיל שבועיים הוא בא להמעל ועכשיו הוא חודש וחצי, אוקיי? אז תודה רבה לכם שבאתם, שיהיה לנו אחלה שבוע ושנעשה דברים טובים. תודה לנורמה המקסימה ולאיתמר אדיב שתרם המון. אוקיי, זה מרגש אותי מדי, מישהו מתנדב לשיר את התקווה? מישהו פה? צצי? יכול לשיר את התקווה? בואי איתן, עם הקול שלך, איתנו. אוקיי, בואו ביחד. כל עוד בלב פן אימא נפש יהודי הומיה ולפת מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים להיותם חופשי וארצנו ארץ ציון ירושלים להיותם חופשי אתם נפלאים, אתם מדהימים. תודה רבה לכל אחד ואחד. תמשיכו לגבות אותנו, יהיה יותר גדול ונביא את השינוי. תודה רבה לכולם. כי העם החליט צדק חברתי. העם החליט צדק חברתי. העם החליט צדק חברתי, העם, החליט, צדק חברתי, העם, החליט, צדק חברתי.